זה בית הכנסת? מה, אפשר להכניס מניין לי פה? וואלה, בקושי, בקושי. אנחנו פה מצומצם מאוד. יש פה עזרת נשים? זהו, אז זה בדיוק העניין. מאחר ואין פה קירות וסייגים, אז המקום הזה מכיל את כולם. ברוכים הבאים לקיבוץ אילון, שם בצפון. קיבוץ של השומר הצעיר, עד לפני כמה שנים, בועה של חילוניות מובהקת. הקיבוץ הזה היה במצב בעברי פיפחת, גירדת תחתית. הוא היה חדל פיראון, כל הצעירים ברחו, הזקנים הלכו בדרך כל בשר, והקיבוץ כמעט ונסגר. ולכן באו ואמרו, בואו נביא דם חדש. והדם החדש שנכנס לקיבוץ אילון הגיע עם המטען שלו, אמונה דתית רחמנה לצלן. תשמע, אני מסתכל על הצמיג כאן, זה מזכיר לי תמונות מתל אביב, שמישהו סנדלה. זה כדי שהוא לא יזוז מפה. זה כדי שהוא לא יזוז. סנדלו לכם את בית הכנסת. זה אולי הסנדל הזה אומר הכל. שאתם פה. זה הדבר האחרון שנותר לנו לעשות. גם בקיבוץ שמיר ליד קריית שמונה, אף הוא של השומר הצעיר, החליטו לעשות הרחבה. אריה אקרמן היה בין הדיירים החדשים, נכנס כחילוני, בהמשך חזר בתשובה. ביקשנו רק ביום כיפור, יום אחד בשנה, להביא לפה חמישה חבר'ה מישיבת ההסדר בקריית שמונה, ולערוך פה תפילה מסורתית שאנשים יוכלו להגיע ולהתפלל. בשנה הראשונה שהוא ביקש, נתנו לו מבנה לצורך בכנסת ביום כיפור, אבל התנאי שלנו היה שלא יהיה שם הדרת נשים, לא תהיה הפרדה בנשים לגברים. בקיבוץ שמיר לעמק השווה עם אריה לא הגיעו. בית כנסת יסכן את הצביון החילוני שלכם? לא, ממש לא. אז למה אתם מסרבים? אנחנו לא מסרבים, אנחנו לא צריכים בית כנסת. זה בדיוק מה שעשו היוונים. זה בדיוק מה שעושים היום, אומרים לכם, אסור לכם להתפלל. מה יכולנו לעשות? האם יכולנו מה, להכשיר את כל החדר האוכל שלנו, לשאת כל הקיבוץ שומר שבת כדי שהם יוכלו להסתובב כאן? יש פה נוצרים בקיבוץ שגרים פה, הגיעו לפה מתנדבים, מקבלים מקום לעשות סעודת Thanksgiving. בעצם אריה הפסיק לקבל אותנו. לא שאנחנו הפסקנו לקבל את אריה, קיבלנו את אריה באהבה ובשמחה, וכשהוא בא להודיע לי שהוא עוזב את הקיבוץ, הייתי אז מנהלת קהילה, מאוד הופתעתי ומאוד הצטערתי. הקיבוצים, עד לפני כמה עשורים, המאה שערים של החילוניות הישראלית, נאלצו מסיבות כלכליות בעיקר לעלות על מסלול הפרטה. הפרטה היא שכונות חדשות, הרחבות, דיירים חדשים, אתגרים חדשים. יש להם מחלות ילדות. אל תשכח, זה שומר צעיר. הדגל האדום היה מונף פה עד לא מזמן. שומר צעיר זה מחלת ילדות. לא, מחלות הילדות זה הפחד. אני מבין. זה הפחד מכל מה שנתפס כדתי, מאיים, סוגר. זה הפחד הזה. אבל קח את מחלות הילדות שלך ותטפל בהם בעצמך. למה אתה צריך להשית אותם עליי? נמרוד גצוב הוא מאלה שעדיין מסתובבים עם מחלת הילדות של השומר הצעיר, מתנגד לכל סמל דתי בקיבוץ אילון. אני רוצה יישוב חילוני שמקיים אור חילוני ויש לו שותפות. הנה אתה רואה שאנשים טעו וחשבו שיישוב חילוני זה מקום עם בתי כנסת. אם היו אומרים לתושבים שהם הולכים להגיע למקום שהמילה חילוניות משמע, שאין שום סמם, שהם לא יכולים לחגוג בר מצוות בבית שלהם, שהם לא יכולים להתאבל על מיתיהם בבית שלהם, שהם לא יכולים לציין את החגים שלהם בבית שלהם. אם הייתם אומרים את זה בוועדת הקבלה, אני מניח שחלק גדול לא היו מגיעים. אבל מה? מה? בצר לכם, הקופה הייתה ריקה, רציתם להכניס כמה שיותר מתיישבים ולמלא ולהקדיש את הקופה, ושמתם את זה בצד. כולו קרוון קטנשיק שהפכו אותו לבית כנסת. כן. אני לא מודד את הדברים במטראז' שלהם, אלא ברעיונות שלהם. מה זה חילוניות? חילוניות זה חופש מדת. ממש. כן, מחשבה חופשית. אני שרה למרות של עצמי. אני אתן דין וחשבון לעצמי. דוקטור מיכל הרשמן שטרית, תושבת קיבוץ אילון, חילונית בהגדרה, גם ליברלית, גם דמוקרטית, גם יהודיה. למה מה שמותר לחרדי במאה שערים, מה שמותר לערבי באום אל-פחם, לא מותר לחילוני בקיבוץ אילון? מכיוון שאין כזו זכות לגור ביישוב חילוני, אין דפוס כזה. לי, הזהות היהודית שלי הולכת איתי לכל מקום.
היא לא נשארת מחוץ לקיבוץ. אני יהודית וחילונית, זה לא סותר. בית כנסת הוא לא רק מקום תפילה וסגידה, הוא מקום של תרבות. הוא לחשוף את הילדים שלנו לחגים, כל אחד לפי רצונו, דפוסי התפילה שלו, ולומר, בואו אחרי בית כנסת יהיה מקווה, אחרי מקווה יסגרו כאן רחובות, היא דמגוגית. בקרם שלום על גבול עזה חברו שני אויבים נגד הקיבוץ. תת אכלוס ובצמרים הקדימו תרופה למכה ובנו בית כנסת. אם זה לא יעזור, כנראה זה לא יזיק. ההחלטה שלכם לקבל דתיים היא לא בגלל פתיחות, אלא יותר בגלל אילוץ. היינו צריכים לקלוט, היינו בתת אכלוס, היינו צריכים לקלוט אנשים. אם לא היינו מקבלים אנשים, היינו מקבלים, היו לוקחים איתנו אדמות. אחרת בית כנסת לא היה כאן. נכון. יכול להיות ואתם תתחילו לעבור תהליך של הדתה בקיבוץ כתוצאה מקליטת אותם משפחות, ואז את החילונית תמצאי את עצמך במצב שאת תהיה חייבת ליישר קו איתם. אני לא יישר קו, אני לא מתכוונת ליישר קו. אם אני אראה שזה לא מתאים לי, אני לא אהיה פה. תקומי ותעזבי את המקום שבו את קלטת אותם. או שאני אעשה הכל כדי שזה לא יקרה. אתה כאילו מנצל את הפתיחות של החילוניות כדי לתקוע יתד דתית כאן. אני לא רוצה לתקוע שם יתד. אני אמשיך, ובבוא העת אתם תהיו רוב כאן, ואז מה? תכריזו שזה יישוב דתי וצריך לכבד את הדתיות שלנו. איפה זה קרה? למה אתה אומר את זה? זה התסריט. אז מה אתה אומר? שבגלל זה לא ניתן שירותי דת? בגלל שיש לך איזשהו תסריט, ואני שמעתי את הקולות האלה, של יום אחד יסגרו פה כבישים. נחיל רבק. בקיבוץ אלון עדיין מסרבים לתת אישור למבנה קבע שישמש בית כנסת. בינתיים הקרוון הוא בית הכנסת, ופעילויות דתיות של ממש אין, למעט בחגים. בשבת רגילה יש פה מניין? כן, משתדלים מאוד. תודה, וזו שאלה שצריך לשאול. אם אין מניין לתפילה בשבת, מי צריך בית כנסת? מתייאשו. אם יהיה פה... היה פה אנשים מתייאשו, זה 13 שנה של מאבק. הוא טעה בגלל שהוא בור, אבל הוא טעה. אבל אני לא רוצה להטעות אנשים נוספים. הכלל הכי חשוב זה חיה ותן לחיות. אני חושב שאם לא נקים בית כנסת, נחסוך טעויות מעוד אנשים כמוך, כי אחרת עוד אנשים יחשבו שפה מקום מתאים להם וזה לא מתאים. פה יש היפוך יוצרות. דווקא אלה, הרי זה קיבוץ של השומר הצעיר, שהם פלורליסטים ומקבלים וזה, אבל לא פה. וזה האמת שתפכה לנו על הפרצוף בצורה הכי קשה.